מה העניינים אנשים? אני סופר מתרגש באמת להראות לכם את העיצוב החדש של המערכת שבאמת הולך להעיף לכם את הפוני. אוקיי, עכשיו זה נראה כאילו יש מלא פיצ'רים, לא מבינים מה קורה, אבל בואו נתחיל דף חלק, נלך לכאן, נעשה לנקות הכל. אוקיי, בפח כאן למטה אנחנו מוחקים את כל מה שיש לנו, ונגיד ואנחנו רוצים לרשום איזה, להתחיל בעבודה. בואו נתחיל ככה, אני הולך וכבר נמאס לי להגיד לך כמה את יפה, לה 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 לה, בית שני. אוקיי, אתם רואים שהתגים עברו מצד ימין ללמטה. מי שזוכר זה היה בהתחלה בצד ימין, עכשיו זה נמצא למטה, אתם יכולים לגמרי לרוץ עם זה, ופה יש לכם את התגים שלכם, פותחים קטגוריות, הכל אותו רעיון, אוקיי, פשוט זה נמצא כאן למטה ולא בצד. שימו לב לזה, נגיד ולא בא לנו על זה, אנחנו יכולים ללכת לפה, לעשות כתוב לי שיר, צור לי שיר על בן אדם שלא מפחד מכלום, הולך באמצע הטילים, וככה הוא חי את החיים, שותה וודקה, לא יודע, משהו כזה, ולא אכפת לו מכלום. אוקיי, סתם. ונגיד יש פה, אתם יכולים לתת לו יד חופשית, ל-AI, אתם יכולים להגיד לו איזה שיר אתם רוצים, באיזה סגנון, אוקיי? לקחתי פה את הדברים שהם באמת הכי רלוונטיים לנו, פופ מסחרי, אי-פופ, עמוק וזה, סיפורי, תבחרו מה שבא לכם. אוקיי, נגיד ונלך על פופ, נעשה צור לי שיר, עכשיו הוא בעצם כותב לכם את המילים, תכף הוא יראה לכם אותם, הנה, יש לכם את כל המילים, עכשיו אתם יכולים לעשות נסה רעיון אחר, או שאתם אהבתם את זה, לוחצים אהבתי, בום, זה נכנס לכם לבפנים, יש לנו פה את כל הבנייה של השיר, זוכרים שזה היה מופיע פה בצד, עכשיו זה מופיע למעלה, כל הבנייה של השיר, הכל תמיד מול העיניים, חשוב שתדעו, הכל לגמרי אפשר להזיז, להגדיל, להקטין, אוקיי, אתם יכולים, לא בא לכם עכשיו, אין לכם מה לעשות עם התגים, תורידו את זה, לא חייבים להתעסק עם זה. עכשיו אני רואה שאין פה מילה אחת שהיא אפילו לגבר או לאישה, שזה מוזר מאוד, אבל בוא נוסיף כמה, בשביל שנוכל לעשות את הדוגמה. זה קטע שאין בכלל מילים כאלה שהוא הוסיף. אוקיי, אבל יש לנו את זה עכשיו. עכשיו אנחנו רואים שזה עכשיו לא מסומן בכחול, זה מסומן לנו בצבע סגול זוהר. אז אתם יכולים ללחוץ פעמיים על המילה, או ללחוץ מקש ימני, על איזה מילה שאתם רוצים, אתם רואים, תופיע לכם כאן. עכשיו, אתם לא צריכים כל פעם ללחוץ מקש ימני, ואז לעשות ניקוד. מה שקורה עכשיו, אתם נגיד עשיתם לזה, אתם רואים פה זה 1 מתוך 4. אני יכול לעבור למילה השנייה, לנקד אותה. לחזור למילה הקודמת, לנקד אותה. אתם לא צריכים לצאת מהחלון הזה. אתם רואים כל פעם שאני לוחץ, אתם יכולים לראות את האנימציה, הוא קופצת, ויש לכם קו למטה, שמראה לכם שעכשיו אתם על המילה. אני אלחץ זכר, אני אלך לפה, יש לנו סך הכל 4 מילים, והנה ניקדנו את הכל בשניות, טק, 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 4 לחיצות, וניקדנו את כל מה שאנחנו צריכים בחלק הזה. כמובן יש לכם את כל האופציות האחרות, למשל אם אנחנו הולכים על המילה אצלך, ניקוד נקודתי, אתם הולכים לצדיק, מנגדים, א', מנגדים, למד, מנגדים, שמור, והוא ניקד את זה כמו שאתם רוצים. עכשיו חשוב שתדעו, אתם יכולים לעשות את זה בתכלס על כל מילה. לוחצים על המילה, היא מופיעה כאן, עושים ניקוד נקודתי, או אחד מהניקודים של ה-AI, וזה פועל. אוקיי, זה הדבר הזה לא השתנה, זה אותו רעיון, פשוט זה קורה הכל מהחלון הזה כאן למטה. עכשיו, יש לנו בצד שמאל את הכותב של השירים, בצד ימין יש לנו את הניקוד, למטה יש לנו את כל התגים, אוקיי? עכשיו, איפה הקריינות שלנו? אם אנחנו עושים את כל זה, בום טרח, עוד יום עובר, נגיד ונוריד את זה, אבל הוא לא נשבר. סבבה, אנחנו רוצים, נכון, כמו שאנחנו עושים, אנחנו לוחצים פה, ואז זה הופך לנו את זה לקריינות. בום טרח, עוד יום עבר, אבל הוא לא נשבר. מעולה. עכשיו אני רוצה להעביר את זה לעריכה, אתם רואים פה, נעלם לנו הכרטיסייה של העריכה, אז מה אנחנו עושים? עושים מעבר לעריכה, בום, נפתח לנו כאן למעלה, אנחנו לא צריכים ללכת לשום מקום, הכל באותו חלון, הכל נמצא באותו מקום, לא צריכים ללכת, אוקיי? כמובן, במקש ארוך או בלחיצה כאן. בום טרח, עוד יום עבר. נגיד, לקחתי את זה, גם זה אני מוסיף לו קריינות. העיר בוערת, כולם בבונקר, רק הוא בחוץ, עם חיוך קטן. לוחץ כאן, העבר, הוא שם אותו אחריו. אוקיי, אתם לא צריכים לעשות יותר מדי, אתם יכולים לשנות את הסדר. אוקיי, לקחת את זה, לשים אותו פה, לשים את זה פה. ממש, איך שבא לכם. יוצרים עוד אחד. אתם יכולים למחוק אם משהו לא היה נראה לכם. סבבה, זה בחלון הזה. עברנו פה על כל הדברים שחשובים שנמצאים בתוך החלון הזה. ברגע שאתם הולכים להפקה,
יש לכם כאן את התגים שלכם למטה. עכשיו זה נראה קצת שונה, כי היינו גוררים את זה מהצד. עכשיו יש לנו בעצם שתי מקומות. יש לנו צד ימין מבנה השיר, צד שמאל את הסטייל. צד ימין יש לנו מבנה השיר, צד שני יש לנו את הסטייל, פשוט מאוד. אנחנו הולכים פה לכלי נגינה, יש לנו כרגיל את כל הכלי נגינה, יש לנו את החיפוש שלנו שאנחנו עושים, אנחנו יכולים להחליט שבאינטרו יהיה ברס, ופה יהיה גיטרה חשמלית, וכרגיל כמו שאנחנו רגילים ואוהבים, הולכים לז'אנר, והרבה יותר קל לעשות את זה ככה, ממש ממש במהירות, תיאור קול, אז סוג קול, אווירה, נותן לו את האווירה, רגש, נותן לו את הרגש, אוקיי, סגרנו את כל הפינה, יש לנו את הכל בשתי לשוניות סך הכל, לא צריך את כל השאר. יש לנו כאן את כמו שהיה לנו שמירה של הפרויקט, פתיחה של פרויקט, אוקיי? יש לנו כאן למחוק את כל מה שנמצא כאן בפנים ולהתחיל את הפרויקט מחדש. אלה זה הורדה של מסמך טקסט, של זה לא תמיד יש שימוש בדבר הזה, פה יש לנו טמפלטים, ופה יש לנו את ה-Tech Fire Prompt שהיה לנו בצד שמאל, עכשיו הוא עבר לצד ימין, ברגע שאני לוחץ עליו, בום, הטקסט הוא הועתק, אוקיי? הטקסט הוא הכין לכם את הפרומפט כרגע. מה שהוא נותן לכם אופציה נוספת זה אם אתם רוצים להוריד את הקריינות, אתם יכולים לא להוריד אם כבר הורדתם את זה, או שאתם יכולים להוריד את זה. אתם עושים הוריד קריינות, והנה הוא מוריד לכם את הקריינות. בום טרח, עוד יום עבר, אבל הוא לא נשבר. העיר בוערת, כולם בבונקר, רק הוא בחוץ, עם חיוך קטן. מהמם, ויש לכם את הכל. בלחיצה אחת, גם אתם מורידים, גם שומרים את זה, לא צריך ללכת מפה, לשמור את זה, הכל ממש ממש בפשטות. יש לכם את כל הכפתורים שהיו, הדרכות, בסדר, עם כל מה שצריך, צור קשר, הכל כעיקרון אותו רעיון, רק מבנה חדש, יותר אסתטי, יותר יפה, יותר קל, הכל מול העיניים, ממש ממש פשוט. אז יאללה חברים, אני ממשיך לשדרג בשבילכם את המערכת, ואם יש לכם רעיונות איך להפוך אותה לטובה יותר, אני תמיד אשמח לשמוע מכם. אוהב אתכם.